שבת שלום, פרשתנו פרשת וירא, מסתיימת בפרשה על עקדת יצחק. מה היה הניסיון של אברהם אבינו? הרלב"ג, רבי לוי בן גרשום, נותן פירוש מקורי, מאוד מעניין, מאוד יפה מבחינה פרשנית, איכשהו מקשר את החלקים השונים של הפרשה, אבל דעתי בעיקר מעניין ויפה איך שהפירוש שלו הופך את הניסיון של אברהם אבינו לסוג של ניסיון שבמידה, כל אחד לפי המידה, אנחנו עומדים בו כמעט כל יום. מה היה הניסיון לפי הרלב"ג? כשאברהם קיבל את הנבואה, הציווי היה לקחת את יצחק, וללכת להר מוריה, ומה לעשות? כתוב, ועלהו שם לעולה. אברהם אבינו, כשהוא חשב על הציווי הזה, ידע, מה הפשט? הפשט ברור, ועלהו שם לעולה, כלומר, תעשה ממנו עולה, אתה תשחט אותו ותקריב אותו לעולה. אבל יש אפשרות להבין את הביטוי לעולה באופן אחר. יכול להיות שזה עם איזשהו מאמץ פרשני ותחכום והברקות, לומר שפירושו של הנבואה הוא תעלה שם עולה ותחנך את יצחק במעשה עולה. כלומר, תעלהו שם לעולה, תעלהו שם כדי שיומד איך מקריבים עולה. אם אברהם היה מפרש את הנבואה ככה, אז היה מציל את בנו, עולה להר מוריה, מעלה אייל או בימה אחרת, וגמרנו. הניסיון היה שאברהם אבינו היה צריך להבין שהניסיון היה לא לעשות את המאמץ הפרשני הזה, לא לפרש את הדברים בצורה שנוחה לי, שפותרת אותי ממעשה מאוד קשה, מעשה מאוד בלתי אנושי כמעט, אלא להבין את הדבר כפשוטו, והוא עמד בניסיון הזה. עכשיו, מבחינה פרשנית, הפרחנו כמה דברים. קודם כל, הרלב"ג אומר שכשאברהם אבינו הכין את יצחק, עקד אותו והוציא את המאכלת וכולי, אז בא המלאך ואמר לו, אל תשלח ידך על הנער. אנחנו יודעים שהנבואה לא שורה על אדם שהוא עצוב, או שהוא במצב רוח לא טוב, כמו שאלישע, כשהוא היה כועס, היה צריך לבקש שקחו לי מנגן בשביל להרגיע אותי ואז אני אוכל לקבל את הנבואה. ואם אברהם אבינו באותו זמן שהוא קושר את יצחק למזבח והוציא את המאכלת יכול לקבל נבואה, זה אומר שהוא היה שמח. כלומר שהוא עשה הוא היה מוכן לקיים את הציווי הקשה הזה בשמחה. דבר שני, עוד יותר יפה שהוא אומר, שהוא ראה איל אחר נאחז בסנה. מה זה האחר הזה? ביטוי, זה מאוד קשה, מילה תקועה שם באמצע המשפט. אחרי שקיבל את הקריאה של המלאך לא לשחוט את יצחק, והוא לקח את האיל, הוא מצא איל, ושחט אותו אחר שהוא ירד מהעניין הזה להקריב את יצחק, והוא הקריב את האייל, אז למעשה מה הוא עשה? הוא קיים את הנבואה לפי הפירוש המתוחכם שהוא ידע שהוא קיים, אבל לא רצה לאמץ אותו בכדי לברוח מהמעשה היותר קשה, שזה היה פשט הנבואה. אז אנחנו למדנו כאן קודם כל הניסיון, לא לנסות לפרש מצוות או ציוויים או
דרישות מוסריות בדרך הנוחה לנו, אם, כאשר אנחנו ברור לנו שמה שנדרש ממנו זה משהו הרבה יותר קשה, הרבה יותר כואב אפילו. דבר שני, אנחנו רואים שהכל כאן בסוף הסתדר יפה מאוד, שהוא גם חינך את, את יצחק במעשה עולה, הוא גם בסוף קיים את את הציווי ועלה השם לעולה, אבל קיים אותו לפי הפירוש המתוחכם שבלי ההתאבות של המלאך לא היה עושה. אני מאוד נהניתי מזה, מקווה שגם אתם, שבת שלום.